ברוכים הבאים חזרה. בסרטון האחרון הראינו שאם הייתה נתונה פונקציה f של x השווה ל-x בריבוע, הנגזרת הראשונה של הפונקציה הזאת, הנגזרת הראשונה של הפונקציה הזאת f tag של x שווה ל-2x. השתמשנו בהגדרת הגבול של הנגזרת כאן. נכתוב את זה. אוף, מה קורה לי היום? הגבול הוא כאשר h שואף ל-0, ניתן גם לסמן בדלטה x. במקום h, אבל זה אותו דבר. בשביל f של h ועוד x, פחות f של x חלקי h. השתמש בהגדרה של הנגזרת, שהיא באמת רק השיפוע על כל נקודה על העקומה, בשביל להבין את זה, שאם f של x שווה ל-x בריבוע, אז הנגזרת היא 2x. ניתן להשתמש בגבול לחשב גם נגזרות אחרות, לא נראה זה עכשיו, אולי מאוחר יותר בסרטונים אחרים. האמת שאם נתונה הפונקציה f של x השווה ל-x בשלישית, הנגזרת של הפונקציה הזאת שווה ל-3x בריבוע. אם נתונה הפונקציה f של x השווה ל-x ברביעית, הנגזרת שווה ל-4x בשלישית. בהחלט ניתן לראות כבר מבנה כלשהו כאן. למעשה, אם נרשום את זה כאן למעלה, נראה אם יש לי מקום לכתוב את זה בצורה מסודרת. אם נרשום f של x שווה ל-x, טוב, זה די ברור, אני מתכוון, אם y שווה ל-x, מה השיפוע של y שווה ל-x? זה שווה ל-1, נכון? כשy שווה ל-x, השיפוע שווה ל-1. אין צורך לדעת חדווה בשביל לדעת את זה. הנגזרת הראשונה של x פשוט שווה ל-1. אתם ודאי יכולים לנחש את הבאה בתור. אם f של x שווה ל-x בחמישית, אז הנגזרת היא f של tag של x זה 5x ברביעית. אז באופן כללי, עבור כל ביטוי בתוך פולינום, או כל חזקה של x, נניח כי נתונה f של x שווה ל-x בחזקת n, כאשר n יכול להיות כל מספר, אז הנגזרת הראשונה של שווה ל-n כפול x בחזקת n מינוס 1. וניתן לראות בבירור, כי זהו המקרה בכל הפונקציות הנתונות. אז נגיד n שווה ל-25, כלומר x בחזקת 25, או הנגזרת היא 25x בחזקת 24. אז נשתמש בחוק הזה, נראה עוד כמה פונקציות, ולמעשה אנחנו יכולים לחשב את הנגזרת של כל פונקציה פולינומית. רק נראה עוד מספר חוקים, זה כנראה יהיה מאוד אינטואיטיבי. משתמשים בהגדרת הגבול של הנגזרת, ניתן למעשה להוכיח את זה, אבל נניח שרוצים לחשב את הנגזרת של... בעצם ניתן להסתכל על זאת בדרך אחרת. מהו השינוי ביחס ל-x? זה למעשה עוד סימון. אני חושב שזה מה שלייבניץ השתמש בשביל להבין את פעולת הנגזרת. אז אם רוצים לחשב את הנגזרת של f a של x, כאשר a הוא איזשהו מספר קבוע, יכול להיות 5 פעמים משהו, זה מעשה בדיוק אותו הדבר כמו להגיד a פעמים הנגזרת של הפונקציה. ומה זה אומר לנו? אז למעשה זה אומר לנו, נניח היה נתון f של x. וזה עובד רק עם קבועים. f של x שווה ל-5x בריבוע. נכון? זה כמו להגיד 5 פעמים x בריבוע. נכון שזה כמו להגיד, אם אתה מובן מאליו. אז אפשר להגיד כי הנגזרת היא 5 פעמים הנגזרת של x בריבוע. אז הנגזרת הראשונה של הפונקציה הזאת שווה ל-5 פעמים... נכון? ומה הנגזרת הראשונה של x בריבוע? נכון? זה 2x.
אז זה שווה 10x. באותו אופן נניח כי הייתה נתונה הפונקציה g של x, רק עוד אחרת, g של x שווה ל... נניח, זה שווה 3x בחזקת 12. אז הנגזרת הראשונה של זה שווה ל-3 פעמיים הנגזרת של 3x בחזקת 12. וידוע כי הנגזרת של זה היא 12x בחזקת 11. וזה שווה ל-36x בחזקת 11. די פשוט, לא? יש רק להכפיל את הקבועים בלי קשר למה שהנגזרת תהיה. נראה שזה די ברור כבר. נאמר דבר נוסף. אם היינו רוצים להפעיל את פעולת הנגזרת על, תנו לי שנייה להחליף צבע שיהיה מעניין, אז אם היינו רוצים להפעיל את פעולת הנגזרת, אני חושב שזה נקרא חוק ההוספה, זה יראה קצת כמובן מעליו, f של x ועוד g של x, רגע, ועוד g של x, זה למעשה אותו הדבר כמו הנגזרת של f של x, ועוד הנגזרת של g של x. זה עלול לראות קצת מסובך, אבל המשמעות שניתן למצוא כל נגזרת בנפרד, ולאחר מכן לחבר את הנגזרות האלו, הנגזרת של כל הביטוי. נחשב מספר דוגמאות נוספות. אז מה זה אומר לנו? זה אותו הדבר כמו, אני חושב שזה כמו הסימון של לייבניץ. וכן, הסימון של לגרנג', שכמובן היה האב המייסד של חוקי החדווה. זה אותו הדבר כמו הנגזרת של F ועוד הנגזרת G. נחשב זאת מכיוון שכל פעם שמחשבים זה יהיה יותר ברור. אז נניח ש-F של X שווה ל-3X בריבוע ועוד 3X בריבוע ועוד 5X ועוד 3. ובכן, אם אנחנו רוצים לחשב את הנגזרת של הפונקציה, ניתן לחשב נגזרת לכל איבר בנפרד. שוב, הנגזרת פה היא 3 פעמים הנגזרת של x בריבוע, והנגזרת של x בריבוע, זה אנחנו כבר יודעים כבר, זה שווה ל-2, נכון? אז האיבר הזה שווה ל-6x. כשלוקחים את ה-2 ומכפילים אותו ב-3, ואז מחסרים 1 מ-2. אז מתקבל 6x בחזקת 1, שזה כמו 6x ועוד הנגזרת של 5x שהיא 5. זה ידוע כי אם היה לנו קו y שווה 5x, השיפוע היה פשוט 5, נכון? ועוד מה הנגזרת של פונקציה קבועה? מה הנגזרת של 3? ובכן, ניתן לכם רמז. גרף y שווה ל-3, ואתם תגידו לי מהו השיפוע? נכון, השיפוע של קבוע הוא 0, ועוד 0. אז אפשר פשוט להתעלם מזה. אז הנגזרת הראשונה של f של x שווה ל-6x ועוד 5. נחשב עוד קצת, נעשה עוד דוגמאות. ככל שנעבור על יותר דוגמאות, יותר קל יהיה להבין. ועכשיו נחליף את הסימונים, משום שרצוי שתראו כמה שיותר סימונים, כדי שלא תפחדו בכל פעם שאתם רואים סימון אחר. נניח ש-y שווה 10x בחמישית. מינוס 7x בשלישית. ועוד 4x ועוד 1. אז נפעל כאן את פעולת הגזירה, אז נרשום ש-dy, אני חושב שזה סימון לייבניץ, חושב, dy מעל dx, וזה מסמן רק את השינוי של y מעל השינוי ב-x, שינויים מאוד קטנים, ככה אני מסתכל על זה כמו דלתא מאוד קטנה, שווה ל-5 כפול 10, שזה שווה 50x ברביעית מינוס 21. מינוס 21, כן, 3 כפול 7x בריבוע ועוד 4, ואז 1, הנגזרת של קבוע, זה פשוט 0. חישבנו את הנגזרת של הפונקציה המאוד מסובכת הזאת, וזה היה די ברור. אני בטוח שתמצאו כחישוב נגזרות של פולינומים, למעשה הרבה יותר ברורים מהנושאים שלמדתם בעבר במתמטיקה. וזה כל הזמן שיש במצגת הזאת. במצגות הבאות אני אראה מספר דוגמאות ואני אראה עוד חוקים בשביל לחשב אפילו נגזרות יותר מסובכות. להתראות במצגת הבאה.